מה קורה חברים? כאן זקסי, בסרטון שני לערוץ. כאן אנחנו רוצים להביא את הסרטון האחרון בעונה האוג'י שלנו של פורטנייט, אז סלם את האיבנט אולי. זה המצב שלנו, ואם אתם רוצים היום נעשה לכם סרטון באיבנט, נעלה אותו כזה מחר, יומיים, לא יודע, כמו שכך. היום. בינתיים אף באוויר, כמו שאתם רואים. איפה אנשים לבנדר? שאלה טובה איפה אנשים. ממסר, כאילו לא ראיתי בן אדם אחד. אורי, יש לך פה ספלאשים? אין לי בעיה. סמן. כאן בתוך הבית. איפה ריפט? שם, מה יש לך? אתה לא רואה? לא. וכאן. סמן. הנה, אנשים. הנה, הוא סנייפר, זה הוא עם אבי. הוא עם אבי, זה הוא עם אבי. 62. טוב. בוא נפרוץ, רוצה? שאתה רוצה... תראה איפה אתה. רגע, אני שם ספלאשים. בוא נפרוץ, רגע. ספלאש. שיח מאחורה, אנשים בשיח מאחורה. מאחורי הבית, זה שם. בבית הזה. נוק! מה? תינדור. בוא נפרוץ, תמורי. יש לו ריפט, אחי. שים ריפט. לא ריפט, זה, איך קוראים לזה? לאנץ'. שים כבר. הנה, הוא מרים לחבר שלו. איך אני עולה? עלה כבר, נו. עוד אצלך? ריפט, ברחתי. הנה, ואני גם נשאר פה למות. נעשה לי ברוח גם. יש לך למה שלום? ברחתי עם ריפט. אני יורד ללאנץ', לא, אני לא יורד ללאנץ'. היה מרססתי באוויר, אני מת כנראה באוויר. הנה, בוא לפה. מרססים אותנו באוויר. אני לא מגיע לשם, לא משנה, אני מגיע. אין לי הרבה, יש לי רק מיניס אחד. יש 3 מיני. די. פאק. טופ 10. סוף 5. אחי, טופ 10. אורי, לבן לעשות? אתה לא יכול. לא, ולא עשיתי את זה ככה. תן לכם את זה ככה. לא, צריך להשאיר את הרצפה ל-10 HP. לא צריך, כדי שזה יהיה... תראה, עושים ככה, משאירים את הרצפה, לא משנה. צריך להשאיר את הרצפה ל-10 HP. כן. לא משנה, לא אבל. לא, פול, 200 פול. Drop it, the victory crown. Pick up the victory crown. זה בן אדם? בן אדם אורי? אנשים. 34? איך אתה רואה משהו? מה תרים? בוא נשנה את האמת. ברח. מסתבר השיח זה כן היה בן אדם.
איזה לוט, וואו, לוט מטורף הייתי קורא. שים טראפ. לא משנה, אל תשים טראפ. למה, הוא שומע אותך. אני מת. טוב חברים, הבן שלי ירוס את זה, הבן שלי ירוס את המדרגה, הבן שלי ירוס את המדרגה. לא. אני 38% עכשיו. לא הצלחנו, אבל אולי בפעם הבאה, יאללה ביי.